אז בואו נראה איך עושים מסך ירוק בפיוז'ן. יש לי פה תמונה של מה שאני רוצה שיהיה המסך הירוק, אני צריך קצת להגדיל אותה, ומאחורה יש לי את התמונה פה של הערים, את ההמראה הזאת בערים. אני מסמן את שניהם ולוחץ כפתור ימני ו-New Fusion Clip. נכנס אל הפיוז'ן, ואני רואה שכבר שניהם הגיעו לי פה עם מרג'. בואו נרחיק קצת את המרג' שיהיה לנו מקום. אז דבר ראשון אני אתן שמות בשביל שאני לא אתבלבל. זה הווידאו שלי, נקרא לו ערים. ערים. וזה החללית. וככה אני לא אתבלבל. אוקיי, בואו גם לצורך הפשטות בהבנה, בדרך כלל מה שלמעלה נוח לנו לראות אותו למעלה, אז נשים אותו גם פה למעלה. אני רואה שהוא לא מכסה לי את כל המסך, אז בואו נוסיף לו resize. נגיד לו keep frame aspect ratio, ונעלה את הכל שיחסה לנו את המסך. עכשיו אני רוצה להוסיף פה כרומה קי, קונטרול רווח, ואני כותב כרומה קי, ומחבר אותו אל החלק העליון. אני מוודא פה באינספקטור שאני על כרומה, ופשוט לוחץ על הצבעים, על הצבע שאני רוצה להוציא. מאחר ויש גוונים בצבע שמה, אז זה לא יוצא בבת אחת. אבל אם נשארו דברים כאלה קטנים, אפשר פשוט עם הסוף ריינג' לעלות, ואתם רואים שיש לנו את זה נקי. אפשר לחזור לאדיט, ובעצם יש לנו כבר את הכל.